והזוכה או הזוכה, שירה ארד, אבינו. ממש מתרגשת. תודה רבה. תודה למני האיש. תודה למרק רוזנבאום על ההזדמנות לערוך את הסרט הנפלא הזה. צריכה לשאול. תודה למוריס ולרותם. תודה לכל השחקנים הנפלאים שהיה כל כך כיף לערוך אתכם. תודה לשוויקי, תודה לצוות הנפלא של הסרט הזה. תודה לכל האקדמיה על ההכרה והבחירה. תודה.